929, מושג ישראלי מפרק התנ״ך היומי. מגיש, קובי עוז. כתב, דותן ארד. תהילים פרק קלב, אביר אלוהי ואביר אנושי. מי היה האביר יעקב, יודעים? בפרקנו נודר דוד נדר, אם אתן שנת לעיניי, לעפעפיי תנומה, עד אמצע מקום לאדוני, משכנות לאביר יעקב. כלומר, דוד התחייב שלא ילך לישון. עד שימצא מקום להקים בו מקדש להשם. אביר יעקב כאן הוא כינוי לאלוהים, אבל אצל יהודי מרוקו, האביר יעקב הוא כינויו של רבי יעקב אבו חצרה. דרשן הוא פוסק, וגם סבו של רבי ישראל אבו חצרה, הבבא סאלי. רבי יעקב ניסה לעלות ארצה, אך בהיותו במצרים בדרכו לארץ, נפטר. הוא נקבר בעיר דמנהור, וקברו מוקד לעלייה לרגל עד היום. על מקום מנוחתו של רבי יעקב, מתאים לומר פסוק אחר מפרקנו: זאת מנוחתי עדי עד, פה אשב כי אביתיה